עושה סוויץ', ואתה מבין שזה לא שום דבר ממה שדמיינת. ועכשיו אני הייתי חי מהזריחה עד שאני רואה את השמש, ככה מסתכל עליה 3-4 אחרי הצהריים, אומר וואלק, אני חי, אולי אני יוצא את היום הזה חי. כי הסקיוק לא טס בלילה. ניסו פעם, זה עוד לא... אתה צריך תאורה, אין לך איך לכוון, כלום. אז אמרו, בלילה זה מסוכן, אתה לא רואה את הטילים, לא טסים בלילה. אומר, 3-4 עד שזה, ועד שפה, תדריך וזה, אם אני חי עד 3-4 באוקטובר, עד שפה כבר כנראה חשיכה תשיג. אז אני אומר, המטרה שלי כל יום, לחיות עד 3-4 אחרי הצהריים, לסמן וי, עברתי עוד יום. זהו, זה האופק שלי. זה 3-4 אחרי הצהריים, להישאר בחיים. ולעשות את מה שצריך, שזה... אתה יכול לסגור את זה, אבל אני יכול להגיד לך שאחרי זה עושים סוציומטריה. חברים שלך, איך אתה כטייס, כלוחם, כמפקד? ואז אתה במלחמה של חיל אוויר, בכלל להבדיל מלחמה של חיר, בחיל רגלים, בשריון, בירוקים, תמיד יש מישהו על ידך, מאחוריך, מצדיך, מלפניך, יש לך מישהו, איתך. פה זה אתה, עם עצמך. בין המבנה שלך, אבל אתה, זה אתה. על האומץ שלך ועל הנחישות שלך ועל הדבקות שלך במשימה, זה אתה. אתה יכול לך זה למרוח סיפורים, אבל זה תלוי בך. ואתה, רגע, אמיר עמד דוד, אתה טס לסוריה, 10 דקות אתה שם, ויכול לגמור או על כלשון במקרה הרע, במקרה הטוב למות, יותר טוב בששבי, ככה אני חשבתי, חושב עד היום. בתוך 10 דקות. ואחרי זה אתה חוזר, ואתה באווירה של אתה נרגע, ואתה בזה, ואין לא יורים, ולא פה ושם, אבל אתה הקישקס פה וזה עובד, והמתח עובד, כי יקראו לך עוד מעט, עוד פעם. ואתה, הראש לא נותן מנוחה לשנייה, זאת אומרת שאתה, אוקיי, גמרת זה, רק ב-4 אחרי הצהריים אתה מרשה עצמך, אוקיי, אפשר לנוח כנראה עד מחר ב-5 בבוקר. אז הסינוסואידות של המתח הזה, שאתה צריך רגע אתה להשקיע את הזה ובסכנה הכי גדולה שיש, בתופת הכי גדולה, וכמה דקות אחרי זה, אתה חזרה בטייסת. אז הסינוסואידות האלה, והמתח הזה, והלחץ הזה, והאינטנסיביות הזאת, היא פי אלף יותר קשה מה שמלחמה כחירניק. זאת אומרת, מה שאני חוויתי לפחות בששת הימים. אני, ביום כיפור הייתה אופרה אחרת לגבי שריונרים, מי כמוכם יודעים את זה. אבל הדבר הזה, ומה שהוא צופן לך, הוא, וזה שאתה לבד ואין לך אף אחד, הוא אופי אחר לגמרי של מלחמה, יותר קשה. לפחות מהזווית שלי, שהייתי גם פה וגם פה. השאלה שאלה, החינוך שקיבלת בחיל אוויר, הכשיר אותך לזה, נתן לך את הכלים להתמודד עם זה? רגע, התחלתי לספר לך על הסוציומטריה, אבל להיות טייס בחיל אוויר זה מלחמה, בטח יום כיפור, שאין להתחלה ואין לה סוף, אתה מתקלף. תמיד בזימי שלום, הפלתי אותך, זה, פה, שם, הייתי ואני, ופה, והוא, וה. אבל במלחמה הכל מתקלף, ונשאר אתה. הקור, הגרעין. בלי חוכמות, בלי טריקים ובלי שטיקים, יודעים בדיוק מה אתה שווה. איך נלחמת, אם מצאו אותך שהיה צריך אותך, ולא התחבאת, וכמה דבק במשימה, וכמה קרוח, ואיך נשמעת ברדיו, ואיך התנהגת על הקרקע, אם באמונה ובנחשות ובייאוש ודמורליזציה, הכל רואים. אז אני באופן אישי קיבלתי, אמרו לי, אולי, ברנזון, לוחם טוב מאוד, ומפקד הכנף כתב מעולה. אני, בשבילי, זה התו תקן האולטימטיבי שאני קיבלתי. שזה מה שחברים שלי חושבים עליי, וזה מפקד הכנף, יורה פורמן, ממעברות,
אז זה, כי אין מבחן יותר גדול מזה. ויצאת בחיים. יצאתי בחיים. נטשת? לא. לא, ולא נטשת. לא נטשתי. יש לי שאלה. כשיצאת לפעולה ושהיית גם בסוריה וגם בזה, ובעצם ממה שאני מתרשם, לא בדיוק הצלחתם. לא בדיוק הצלחתם. איך הרגשה? שמע, אמרת לך, אתה מבין אחרי היום הראשון שאתה באופרה אחרת, ואני הרגשתי שאני לוקח את המדינה פה על הכתף. אמרתי, זהו. כל אחד עם הכתף שלו. מכל המאות אלפים שלחמו, אני, זה מה שאני הרגשתי. ושזה תורי, והיא על הכתף שלי, וזה מה שאני צריך לעשות. חד וחלק. וכשאתה מרגיש ככה, אז אתה מחויב לזה, וזה מה שאתה עושה, בלי חוכמות.